תראו דבר יפה. אנחנו שאלנו שאלה עצומה. איך יכול להיות שאדם הזה קידש את האישה בשם הערב תשובה באותה שעה, זה הוא נהיה צדיק? מה עם וידוי? אז תשמעו תשובה גאונית שאומר ספר שנקרא אור זרוע. תראו מה הוא כותב. הוא שאלו אותו שאלה גדולה. מה שאלו אותו? אחד הרג נפש בשוגג. השם ישמור. תאונה, השם ישמור, רחמנא ליצלן. האם הוא יכול להמשיך להיות שליח ציבור? ככה הוא כותב. אז הוא דן בשאלה הזאת, ושם הוא כותב, זה אחד מגדולי הראשונים. בעיה. אז הוא כותב, אם שב בתשובה, הרי הוא צדיק גמור. והוא כותב, אף עד מי שעדיין לא עשה שום דין, אלא שצריך תבילה להתאר מעבירה שתימתו. שמעתם? ידעתם שצריך לעשות, לטבול? הנה, למה הולכים לטבול בערב יום הכיפורים? כיוון שהעבירה היא מטמה את האדם. כך כתוב במדרש. אה? אומר אור הזהור זרוע, תשמע, קודם כל אם הוא שם בתשובה הוא צדיק, אבל מה, הוא עדיין לא טבל, הוא צריך תבילה. איך אני יודע שצריך תבילה? אומר דוד המלך, אומר בתהילים, במזמור התשובה, אתם יודעים מה זה מזמור התשובה? מזמור תהילים, נון א', למנצח, מזמור דוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע, שם הוא מוכיח אותו. אז דוד המלך מדבר אותנו שם איך עושים תשובה, מה אומר שם? הרב קבסני מאבוני ומחטאתי טהרני תחטאני באזוב ואתר קבסני ומשלג אבי אזוב זזת. כן, אז תראה מה המדרש אומר שם. מלמד שכל מי שעבר עבירה כאילו נטמע בטמא מת, ולכן אומר דוד המלך תחטאני באזוב ואתר, תזה עליי עם האזוב שהוא מזים על טמא מת. תראה מה העניין של עבירה, איך מטמע את האדם. אז זה שאמרתי שזה טוב לשים זאטר ומלח על השולחן כל הזמן. עכשיו נסגולת הזאטר, אולי באמת העניין הזה. יפה, אולי זה גם מזכיר את העניין של התשובה, לך תדע. פעם שאלו את השאלה, אז אולי זה מזכיר את העניין של התשובה. יש לך מלח והפלפל, אז במקום מלח פלפל. הרב, אני קניתי שלוש פעמים נשבר. מה זה אומר? וואו, תזהר. תשמע, זה באמת, אז קודם כל תדעו לכם, ערב כיפור לא לפספס את התבילה. למה? כי התבילה כתוב עליה, קודם כל אנחנו כמו גר שנתגייר, שמה שנקרא בא לקבל תשובה זה כמו גר שנתגייר, הכל מחדש, שטובל, וגם, כמו שלמדנו עכשיו, עבירה היא מטמאה את האדם. לכן, בכל השנה לא תראו שכתוב שחייבים ללכת לטבול. כתוב המלצה טובה ללכת לטבול ברגל, ביום שישי חסידות כתוב ללכת לטבול, והכל. איפה טור כתב שיש עניין ללכת לטבול? בערב יום הכיפורים. יום הכיפורים אומר שאדם ילך וילך למקווה ויתבוא, ויש כאלה עושים מלכויות וכדומה, וכל העניין הזה. למה? העבירה מטמאה את האדם. אדם רוצה להיות טהור. איך יהיה טהור? מקווה טהור. מי שהולך כל יום למקווה, אז כל יום מטהר את עצמו ברוך השם, זוכר? מי שהולך לזה, אז כל יום הוא טהור. אז כל עבירה חלילה שזה, אני בראשון הרד נניח. יום למחרת בבוקר, כבר טבל במקווה. יש לך בומי בבוקר? תהיה את השתבח שמו. ערב יום הכיפורים, מתי זה מלך? בבוקר או אחרי חצות? מתי? לזה? לטבול. ערב יום הכיפורים, מי שרוצה ללכת לטבול, שילך שעה לפני חצות, כבר מתחילה הערה של יום הכיפורים. שעה לפני חצות היום, זה יוצא 11:30. כבר מתחילה הערה של יום הכיפורים, כבר אפשר ללכת לטבול. אה, לא תאמר הבוקר? הבוקר, אז עדיין לא הערת היום. אז זהו, זה מה שעה. הערת היום מתחילה בשעה לפני חצות. כך כתוב בין שעה. יש זה עומס. אמרתי, נלך בבוקר ככה, נעשור את כל ה... ודאי שזה עדיף מכלום. מדע אומר לך, לא ילך המקווה, אני אלך בבוקר. אבל תבילה לא מעכבת את התשובה, אם לא יתבול. לא עושה תשובה? היא לא מעכבת את התשובה, כיוון שירהר תשובה, הרי הוא כצדיק גמור לכל התורה כולה, ככה כותב אור זרוע. אלא שצריך לצייר עצמו באיסורים, שיתכפר לו על מה שעשה. ומאיפה הוא מביא ראיה אור זרוע? הוא אומר, הנה, אדם מקדש את האישה, רשע, נראה חשוב הולך לתבול במקווה לפני שהוא קדש את האישה, נראה חשוב עשה וידוי לפני. באה האישה, אומר, הרי את מקודשתי על מנת שאני צדיק. הרי היא מקודשת. אומר האור זרוע, אם ראינו דבר כזה, סימן שהבידוי לא יעכב את התשובה. סימן שהתבילה לא תעכב את התשובה. אלא עצם זה שהוא רוצה להשתנות, כבר ברגע אחד הוא רוצה להשתנות, להיות צדיק, כבר השינוי הזה ישפיע. הוא מביא ראיה, אומר בני קורח, ובני קורח לא מתו. מה קרה? עוד שנייה בולעת אותם האדמה, יראו תשובה בליבם, והתבצר עליי המקום. גם אמרו חזן. יראו תשובה בלב, פתאום אמרו, וואלה, ראינו בסדר, הלכנו אחרי אבא שלנו, הפיל אותנו בעניין של המחלוקת. אנחנו הולכים עם משה רבנו, עוד לפני, רגע לפני שנבלעו באדמה. ככה כתוב, ובני קורח לא מתו. אומר הרב, בני קורח עושים תשובה בעוד אש מהלכת סביבם ושרתה עליהם רוח הקודש.
שנאמר למנצח לבני קורח מזמור. שרתה עליהם רוח הקודש. הוא אומר, ברגע שאדם עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא נושא לו פנים, ומשים לו שלום, ומביא מדרש. אמרו, מה לך שרת הקדוש ברוך הוא? שואלים אותו, ברוך הוא שעולם, למה אתה נושא לעם ישראל פנים? יישא השם פניו אליך, וישם לך שלום. אפליה לכאורה, מה אתה נושא להם פנים? אמר להם הקדוש ברוך הוא, איך אני לא אשא להם פנים, שהם מתוודים לפניי בלשון הזה, אשמנו, בגדנו, גזלנו, הם מודים, מתוודים לפניי. הקדוש ברוך הוא אומר, הם מודים, הוא מודה ועוזב ירוחם, איך אני לא אשא להם פנים? הוא אומר הרב, ברגע שאדם עושה תשובה, ברגע שאדם עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא נושא לו פנים. פה אנחנו רואים את העניין של הוידוי, הרב אומר. העניין של הוידוי, שהקדוש ברוך הוא נושא לו פנים, הוא נקרא בעל תשובה. אבל להפוך להשתנות, מרשע לצדיק, זה מספיק ערעור תשובה. ככה הרב מסביר פה. גם מנחת חינוך כותב את זה, שלהפוך מרשע לצדיק, מספיק ערעור תשובה, שאדם מערער כבר בתשובה. זאת אומרת, נכון, הרב כותב שעדיין הוא צריך לעשות את עיקרי התשובה. עדיין הוא צריך יום הכיפורים, כמו ששאלת משה. אבל להשתנות, להיקרות צדיק, עצם זה שכבר יערער תשובה בתוך הלב שלו, כבר זה מועיל הדבר הזה. איזה דבר גדול ויפה הדבר הזה. זה באמת אנחנו רואים כמה יערער תשובה מתוך הלב מהנקודה הפנימית. כמה זה כבר ברגע אחד אדם יכול להפוך להיות בעל תשובה.